לגבש את הגנתו. הנה, עורך הדין מיכל רוזן עוזר אומר את הנקודה המרכזית, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא אמורים לנחש, הכללים הכי בסיסיים. חומר חקירה מגיע לפני הגשת כתב אישום, החקירה ממשיכה להתקיים תוך כדי ניהול ההליך הפלילי, סיטואציה שלא מכירים דבר כזה, מאוד חריג, לא פעם ראשונה, פעם שנייה, לא צריך לשים אותנו מנחשים. עורך דין טלי גוטלי ועורך הדין פלילית גם ותיקה, נצרף אותה ברשותך. מה עמדתך בסוגיה הזאת מעניין? בוקר טוב ציון, בוקר טוב שרון. בוקר אור. אתם מרשים לי להיות קצת בוטה או שאתם רוצים אותי ממכבסת מילים? בוטה. בוטה, תקשיבו לי טוב. זה צעד נואש ומזעזע של הפרקליטות ואני אסביר לכם למה. בעוד שהפרקליטות, התיק שלה נחלש מדיון לדיון, בעוד שהפרקליטות מאבדת את אמון הציבור, בעוד שעדי התביעה מתגלים כעדי הגנה, בעוד שבית המשפט מקבל את עמדות הסנגורים ודוחה את עמדות התביעה, בעוד שאנחנו מגלים שהפרקליטות הגישה כתב אישום בחיפזון, בעוד שאנחנו מגלים שמבנה כתב האישום שגוי מיסודו, הפרקליטות עושה צעד מחריד של השלמת חקירה מיותרת, ואתם יודעים איך אנחנו יודעים שהיא מיותרת? ציון יאשר את זה בוודאות. נו. אם עושה פה השלמה קריטית, אז בוודאי ובוודאי שהם היו מבקשים את הפסקת המשפט ואת חקירתם של הנאשמים וחקירתו של נתניהו על הפרט הנוסף הזה שהיה להם דחוף לחקור. אבל הם כבר הודיעו שהם לא מתכוונים לחקור את נתניהו, מה שאומר שהם לא יבקשו לתקן את כתב האישום. אבל מה כן היה להם חשוב? אתם יודעים מה היה להם חשוב? לייצר כותרות. זה צעד פתטי ונואש, וכל מי שמייצג בתיקים פליליים, בטח ציון, בטח אני, אנחנו אומרים לכם פה בפה מלא, השלמת חקירה תוך כדי ניהול משפט, זה שמור למקרים קיצוניים, לעדים שפחדו לספר דברים, לעד שלא רוצה לשוטף פעולה, לא לעד שנזכר באיזה משהו, ועל יסוד זה רוצים לייצר כותרת. תקשיבו, זה קורה לנתניהו, זה עלול לקרות לכל אזרח, ואתם יודעים מה עוד מחריד? מה שמחריד זה ששופט חותם פה... הנה, הסנגור של נתניהו אומר, ביקשנו חומרים והתעלמו, בתקשורת חשפו מסמכים. תקשיבו טוב, על מה אתם מדברים? אני חושב שאני אזכיר לכם משפחות. לפני 3 שנים הסנגורים המלומדים מאוד והמוכשרים של נתניהו ביקשו מהיועמ"ש מנקלביץ' לבצע השלמת חקירה. אתם חושבים שהוא ביצע השלמת חקירה? לא, הוא אמר שהוא לא עושה את זה. כי כשזה לבקשת הסנגורים מתוך מטרה אמיתית להגיע לחקר האמת, אז מנקלביץ' רומס את האפשרות הזאת ולא מבצע אותה. אבל כשהתיק שלו נחלש, הוא עושה את זה. ותבינו את גודל החרפה. מה שמדהים פה זה שזה נעשה במחשכים, על פי הנחיות פרקליט המדינה, שתדעו שאם מבצעים השלמת חקירה, צריך להודיע תוך כדי ניהול משפט, צריך להודיע לבית משפט, צריך להודיע לסנגורים, זה חייב להיות בשקיפות מוחלטת. מה אומרים לנו הפרקליטות? פחדנו משיבוש, כן, מי ישמע, על השעון או על איזה חפץ כזה או אחר, פחדו משיבוש הליכי משפט, אז הם עושים את זה במחשכים תחת צו איסור פרסום שאין לי מושג מי חתם עליו, אלא אם כן זה איזה שופט שמפכו אותו, לא חתם את גוף שלהם, ויש צו איסור פרסום, אבל מתי הם מספרים את זה? כשהם מחליטים להדליף את זה לתקשורת. אתם רוצים שככה תקני להתנהל? אני חייבת להגיד לכם, אני נחרדת, זה על קצה תחושת הבוז המוחלט שיש לי לפרקליטות בחירה שמתנהלת בחוסר יושר שכזה, אני לא רוצה לומר חוסר מקצועיות שכזה, ופוגעת תוך כך בפרקליטים המצוינים במחוזות, שעושים עבודה מצוינת, חבל. כן. ציון, מה אתה אומר במשפט? קודם כל, טלי עמדה בהבטחה שלה, היא אמרה, היא רוצה להיות בוטה, היא הייתה. כן. אבל הייתי חמודה, לא כזאת בוטה, אתה יודע שאני יכולה ליותר. בוטה ומנומסת. מנומסת, לא, התכוונתי להחמיא לך, בסדר. תודה, שרון, עדיף שתגיד שאני חמודה ורזה. אני, שרון, אני... רגע, הסנגורים מבקשים לדחות בשבוע את פתיחת העדות של חפץ עכשיו. גם שופטים צריכים לאפשר את זה. ההיגיון אומר שבית משפט יאתר לבקשה, גם בגלל שהם מבקשים, גם בגלל שקיבלו חומר חקירה הרגע, גם משום שהתביעה לא מתנגדת או מסכימה, אני לא יודע איך הם משיגים את העמדה שלהם שם. אבל דבר אחד אני כן רוצה לחדד, זה שאני לא חושב שזה חשוב. המון רעש. לא נורא, חלק מהחיים. כן, בוקר בסוף, אנשים במשרדים. כן, תשלים. אני לא חושב שזה רק... החקירה לא רק יצירת כותרות, לדעתי יש שם משהו מאוד מהותי בגביית העדות החדשה הזאת של קליין, כדאי ממש לחפור שם. יכול להיות שימצא שם, ימצא מלוכה, אולי אתונות, אבל... מה, למה אתה רומז? אולי תהיה ברור. זה כתב חידה. לא, אני אומר... מה יכול להיות? תגיד, תרחיש. אני אומר לך. שמה? אני אומר, לא יכול להיות שברגע האחרון מופיעה כמעט בסוף המערכה
הראשונה מופיעה לי הגיבורה הזאת שנחקרה כבר בעבר על הנושאים האלה, ולא דיברה עליהם בעבר, כן. על התשתית הזה, כן. ופתאום זה מגיע ערב העדות הזאת, משהו שם מגרה את החוש הבלשי שלי, אני בטוח שיש שם משהו, עוד נשמע על זה לדעתי. טוב, טלי רוצה משפט סיום בעשר שניות, כי יש לנו עוד דרתי אוב אליאסי. כן, תזכרו דבר אחד, אשמה מוכיחים בראיות, לא בספינים ולא בסיפורים, ואל תיתנו להנדסת התודעה האיומה הזו באמצעי התקשורת להשפיע עליכם. תזכרו שבסופו של דבר, הכרעה היא על סמך ראיות שבאות בבית המשפט, לא בשום דרך אחרת. לגמרי מדויק. טוב, נמשיך לעדכן כל הזמן שיתכונים משם. תודה בשלב הזה, ובשורות טובות ציון, ועורך דין ציון נמיר ועורך דין טלי גוטליב.